מלא נשים עובדות בזנות. זה לא אם רוצים להיות זונה, אבל המצב הוריד אותם להיות זונה. זה אין מה לעשות. עדן היא אמא חד-הורית שבחרה מאריתריאה עקב רדיפת המשטר. אחרי חודשיים במחנות הפליטים ואובדן קרובי משפחה בדרך, היא הגיעה לישראל, בתקווה שתמצא כאן ביטחון. אני שומעת יש אנשים אומרים, ישראלים, האריתריאות עובדות ככה, זונות. לא, במדינה שלנו אין כזה, אישה יוצאת עובדת להיות זונה. אבל אמא צריכה לגדל ילדים שלה, היא יכולה לעשות מה שיש, כאילו, עד שהיא מתה. זונה זה כלום. אני יכולה להיות עוד יותר גרוע מזונה, כדי שילדים שלי לא יהיו רבים. כיום היא עובדת בשלוש עבודות. כמו מבקשי מקלט אחרים, המעסיקים שלה מפרישים שכר הנטו שלה 20% לקופה מיועדת ליצור עבורה תמריץ לעזוב את ישראל. מה שמכונה חוק הפיקדון. למי יתנו לי לכסף הזה? לי? חוק הפיקדון מיושם כבר מעל שנה בישראל, ומדרדר אלפי מבקשי מקלט לחרפת רעב ומצוקה קיומית. ההשלכות הן דרמטיות. אנחנו רואים עלייה מאוד מאוד דרמטית בבקשה לסיוע במזון, עלייה של 30% בתרומות מזון. הורים שמגיעים לכאן ואומרים לי, אין לי אוכל לילדים שלי. אמהות שמשאירות חיתול על הילד שלהם 12 שעות, כי אין להם חיתולים להחליף. אמהות שמגיעות לכאן 4 פעמים בחודש כדי לקחת פורמולה לתינוקות. כבר שנה אני התחלתי לעבוד 3 עבודות, זה מתי התחיל את ה-20%. שכר דירה זה כמעט 4,3,800 אני משלמת. כאילו אני מרגישה עובדת בשביל שכר דירה. ילדים לא מקבלים כמו ילדים משהו שריך לילד, כי זה הולך לשכר דירה. גדים, אני לא יכולה לקנות מה שהם רוצים, נעליים. ארגוני זכויות האדם עתרו לבג"ץ נגד החוק, לא רק מכיוון שהוא פוגע אנושות בעובדים, אלא בגלל שהוא לא השיג את מטרתו, תמרוץ מבקשי המקלט, לעזוב את ישראל. המדינה אמרה שבעצם העובדה שמעט מאוד אנשים עזבו במהלך השנה האחרונה, לא מלמדת שהחוק לא עובד, אלא שלמעשה עדיין לא ראינו אותו במלוא פעולתו. וזה משתי סיבות. אחת, שעדיין אין אכיפה מלאה של החוק, כלומר לא מכולם לוקחים עדיין את ה-20%, ושתיים, שהמדינה יודעת שהחוק הזה עובד כמו משהו שמזדחל לאט לאט. כלומר, ככל שחולפים החודשים ואנשים מגיעים למצוקה כלכלית קשה יותר וקשה יותר לרעב ולעוני, כך הסיכוי שהם יעזבו לשיטת המדינה גבוהים יותר. ולמעשה לזה הם מחכים. 1,300 לוקחים לי את ה-20% מחודש, משלוש עבודות כאילו. אין לי מה לקנות ביד לפעמים. אמת, אין לי מה לקנות. יש לנו עלייה של 80% בפניות על רקע חוסר בדיור, או חשש להיזרק לרחוב. אני חושבת שלא לי יותר מ-10 נשים חד-הוריות שפגשתי בחודשים האחרונים שאמרו לי שאין להם כסף לחודש הבא, לשכר דירה. עלייה של 200%, באמת, 200% על רקע מצוקה נפשית בעקבות חוק הפיקדון. עדן מצליחה לשרוד כי יש לה 3 עבודות, אך גורלן של נשים אחרות לעתים הובילו אותן לחיפוש אחרי כסף לכלכלתן על ידי הדרדרות לעבודה בזנות. The profile of women who are involved in the prostitution because of this 20% deposit law are single mothers who are raising their children because you know this 20% deposit law on the top of getting minimum salary, they are left with very few money to cover their financial needs. So then to cover that, to raise their children, to live, at least to live, to have food, they have to pay the price of selling their body, like being prostitute. היו דיונים בכנסת על קבוצות שחורגו מהחוק. ואחד הדברים שאנחנו אמרנו בדיונים האלה בוועדות הכנסת היו שגם צריך להחריג נשים והורים מהחוק. מה שעשו בסוף זה היה שלקחו את ההורים שבמקור היו אמורים להיות מוחרגים מהחוק והחליפו אותם בנשים. וכך למעשה נשים אמנם יוחרגו מהחוק באופן חלקי, כלומר עדיין יקחו מהן איזשהו אחוז, 6%, משהו כזה מהשכר שלהן. הילד הגדול, אמא, זה לא חיים ככה. למה את הבאתי אותי לישראל? כדי שאני אסבול? למה לא השארתי אותי אצל אמא שלך? ככה הוא אומר לי, הוא ילד גדול עכשיו.
הוא אומר, אמא, עדיף לי, עדיף לי לעבוד, לעזור לך, במקום ללמוד. הוא בגיל 16 עכשיו, הוא יודע מה אני עוברת. כי לפעמים הוא מטפל בילדה קטנה. אתמול אני לא ראיתי אותה. היא הייתה יושנת, הגעתי הביתה, השארתי אותה ישנת ויצאתי. ילדה בת 4, היא רואה אמא שלה פעם בשלושה ימים כזה. גם אם עדן תוחרג מהחוק, לא ברור מתי זה יקרה. והיא מצידה אולי מצפה לקבל החזר על ההפרשות שהופרשו עד כה. קודם כל, לא לגמרי ברור איך ההחרגה הזאת תקרה, מתי תקרה, ומה שכן ברור זה שהיא לא תוכל רטרואקטיבית. ו... מה זה אומר? זה אומר שאימהות חד-הוריות, שכל השנה הזאת הפרישו 20%, והילדים שלהם אוכלים קצת פחות, והן אוכלות קצת פחות, והן מבטרות על ביטוח בריאות וכו', אף אחד לא יחזיר להם את השנה האחרונה. אם חושבים אנחנו נצא מפה, אפילו ייקחו את ה-50%, אני לא יצאת. לאן אני יכולה ללכת? לחזור לסיני? או לחזור לאפריקה ברגל? אני לא יכולה. סוגיית מבקשי המקלט אומנם מורכבת וסבוכה, אך יש לזכור שעל שולחנה של ממשלת ישראל הונחה תוכנית מובנית של נציבות האום, אשר הציגה פתרון כוללני ללא הפרת זכויות היסוד של הפליטים. יש אלטרנטיבה ללאמלל אנשים כדי שהם יברחו מישראל, וזאת ההצעה שהגישה נציבות האום לפליטים למדינה, הצעה שכבר נחתמה, שכבר התקדמה מאוד מאוד גבוה, לפזר גם ברחבי העולם את מבקשי המקלט במדינות בטוחות עבורם וגם בתוך ישראל. זאת הצעה שלצערי הרב נתניהו ירד ממנה למחרת היום שבו הוא הצהיר על זה שהוא חתם עליה. אני אין לי תקווה בישראל. אפילו 20 שנה אני אחיה בישראל, ככה זה חיים שלי. אני אין לי תקווה. למה? אנחנו לא בן אדם.